שיעור יהדות והורות לפרשות ניצבים ואלך, ולשיעור קראתי מתייצבות להמליך. ואני מאוד מתרגשת, כי אנחנו נורא מתקרבים לראש השנה, וזה תמיד תקופה שמאוד מרגשת אותי. הרעיון הזה של שנה חדשה שמתחילה ושנה שמסתיימת, וזה זמן כזה של להסתכל על איפה היינו ומה עשינו ואיפה אנחנו יכולות לשפר ואיפה צמחתי. זה כמו הרבה פעמים מדמים את זה כמו בעל עסק שיושב ועושה מאזן עסקי של איך הייתה השנה שעברה, עושה הכנסות, הוצאות, ומה, איפה הדברים עומדים, מה היעדים לשנה הבאה וכו' וכו'. זה זמן טוב, זה ראש השנה, זה יום שכולנו עושים את זה ביחד. האמת היא שבימי הולדת זה גם יום של מאזן כזה, מאזן אישי יותר של כל אחד. אבל ככל שאנחנו מתקרבים לראש השנה, אני יותר הולכת ומתרגשת, במיוחד שעכשיו אנחנו ב-12 הימים האחרונים של השנה, ויש עניין של 12 הימים האחרונים של השנה, שכל יום הוא, יש לו יכולת לתקן את החודש המקביל אליו, או את החודש שלו. זאת אומרת, שלשום זה היה יום שיכל לתקן, היה לו אותו כוח לתקן את תשרי של שנת תשפ"א, היום זה היה יום שהיה לו כוח לתקן את מרחשוון של שנת תשפ"א, מחר זה יהיה כסלב, וכך הלאה, עד שאנחנו מגיעים לקף תת באלול, שזה היום האחרון שלפני היום של השנה החדשה. אז התאריך שלנו עכשיו מבחינת הפרשות הוא זין באדר, שנת 2488 לבריאת העולם. זה היום האחרון של משה רבנו עלי אדמות, וזה גם כן אחת הסיבות שאני נורא מתרגשת, כי תמיד כשאני קוראת את הפסוקים של משה רבנו בזאת הברכה עולה להר אל מותו, אני תמיד נשברת ובוכה מאוד. הפרידה קשה עליי כל פעם מחדש. אז הפרשות האלה עכשיו זה המילים הכמעט האחרונות שהוא הולך להגיד לעם ישראל, לעם שלו, לזה שהוא היה הרועה שלו כבר 40 שנה, בעליות ובמורדות תמיד הוא היה איתם, נאמן לתפקיד שלו, הוא רואה נאמן, אהב את הצון שלו יותר מאשר אהב את עצמו. עד כדי כך שכשהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את עם ישראל, משה רבנו יצא להגנתם ואמר לו שאם הוא משמיד את העם, מכני נא מספרך אשר כתבת, תמחק אותי מהתורה, אני כאילו לא הייתי קיים לגמרי, אין לי קיום בלי העם הזה, העם הזה ואני זה אחד, הם הלב שלי. וזה מעניין נורא לראות שהפסוק הזה, מכני נא מספרך אשר כתבת, כתוב בספר שמות בפרק למד ב', בפסוק למד ב', למד ב' זה לב, כאילו הלב של משה רבנו נשפך שם, בפרק למד ב', בפסוק למד ב', וזה אין מקריות כמו שאנחנו יודעים, כי משה באמת מדבר מדם ליבו, והמילים האלה בעיניי הם לב ליבה של התורה, ולא סתם קוראים לתורה שלנו גם תורת משה. זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, אנחנו אומרים בבית כנסת בכל פעם שמגביהים את התורה, לפני קריאת התורה או במקומות אחרים אחרי קריאת התורה, לא משנה, כשמגביהים את התורה ומציגים אותה לפני כל הקהל, בבוקר לפני תפילות השחר אנחנו אומרים תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. צמד המילים תורת משה מופיע בכמה וכמה מקומות בתנ"ך שלנו, ולא סתם הוא זכה, במקום מכני נא מספרך הספר הזה ממש קרוי על שמו. אז יש לנו באמת שיעור מיוחד במינו היום, כי אנחנו הולכות ומתייצבות לקראת ראש השנה, לקראת היום שבו אנחנו בעצם ממליכים את הקדוש ברוך הוא. והפרשת השבוע שלנו היא לא פרשה אחת, אלא היא צמד פרשות, פרשות ניצבים וילך. פרשת וילך, דרך אגב, רק במאמר מוסגר, זה הפרשה הכי קצרה בתורה, יש לה רק 30 פסוקים. אז סדר הפרשות שלנו הם ניצבים וילך. הרב משה אפרתי כותב על זה,
פרשיות ניצבים והלך צמודות, ללמדנו שהניצב לפני בית הדין, ובראש השנה כולנו ניצבים בבית לדין, ורוצה להיות זכאי בדין, ולהיחתה ולהיחתם לחיים טובים ולשלום, ילך בדרכו של משה רבנו, כאילו עושה מין משחק מילים על ניצבים וילך. אבל האמת היא שאנחנו כאן בסדר קצת הפוך, אנחנו לא בניצבים וילך, אנחנו בסדר של וילך ניצבים, ולמה? כי אנחנו קודם כל צריכים ללכת לקראת הדבר, להכין את עצמנו לקראת הדבר, ורק אחר כך להתייצב ולעמוד שם כדי לקבל אותו, כדי לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. וההליכה הזאת זה בעצם עניין של בחירה. יש לנו עניין של לבחור, ויש לנו כעניין של רצון, ויש לנו כאן את העניין של, שאנחנו מוליכות את הרצון שלנו לאן שאנחנו רוצות. עכשיו אני באמת זכיתי, אני לא יודעת למה, אבל זכיתי, שהרב איציק גולדשמיט של חב"ד לומד איתי חסידות, כאילו לא יודעת למה זכיתי בזה, אבל ברוך השם זכיתי, וכבר כמה שבועות שאנחנו לומדים ביחד, והראש שלי כזה נפתח למקומות חדשים לגמרי. והוא הסביר לי שלפי החסידות, הכוח לבחור ולהחליט הוא ללכת נגד עצמי. מה זאת אומרת? כשאדם בוחר, הוא בעצם מגייס כוח פנימי ללכת נגד נטייה, איזושהי נטייה של עצמו. עכשיו, כשאני חושבת על זה, אז אני אומרת, אנחנו יודעים הרי שהנטייה שלנו, הטבעית, היא לעשות את הדבר הקל ביותר עבורנו. מה שדורש הכי פחות אנרגיה. אנחנו יודעים את זה פיזית, כשבן אדם יושב, הוא מתיישב ככה, הוא לא, הוא צריך אנרגיה בשביל לשבת זקוף. כאילו, בקל הוא סמרטוט. צריך להזדקף, צריך להשקיע אנרגיה בשביל לשבת נכון. אותו דבר גם מבחינה רגשית. אנחנו צריכים להשקיע אנרגיה כדי לעשות את הדבר הנכון. זה לא בהכרח הדבר שבא לנו לעשות אותו, אבל אנחנו עושים אותו כי אנחנו יודעים שזה הדבר שהוא טוב יותר בשבילנו. זאת אומרת שאנחנו בעצם בוחרים ללכת נגד איזשהו כוח פנימי שרוצה ההפך. אז זה הכוח הזה של הבחירה. אז זה בעצם זה מנגנון הישרדותי שהמטרה שלו היא לחסוך באנרגיה. הוא עובד פיזית והוא עובד גם רגשית. ואנחנו צריכים להפעיל את עצמנו כנגד נגד המשיכה הטבעית הזאת, בוא ננוח, בוא נשב כאן באיפה שנוח ולא נתאמץ לזוז למקום אחר. זה קל יותר. אבל בחירה בצמיחה, בחירה בעשייה של משהו אחר, זה תמיד נדרשת כאן התגייסות של כוח ללכת נגד, נגד הכוח הפנימי הזה שמושך אותי למקום אחר. אז אנחנו בעצם זה מה שאנחנו עושות, אנחנו מוליכות את הרצון שלנו לעשות דבר שהוא מאוד לא מובן, לקום ולהתייצב ולהמליך את מלך מלכי המלכים. והשאלה הכי מתבקשת מאליה, בשביל מה בכלל צריך מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שאני אמליך אותו? מה הוא צריך אותי הקטנה כאן בעולם הזה שתמליך אותו, כאילו הוא מלך מלכי המלכים? מה הקטע? אז בעזרת השם ננסה גם לענות על השאלה הזאת היום. אז פרשת השבוע שלנו היא הראשונה מארבע הפרשות האחרונות של חומש דברים, ניצבים וילך. שבוע הבא זה האזינו, בבקשה תקראו את זה גם בלעדיי, את האזינו, את השירה הזאת הנפלאה הזאת של משה רבנו, של האזינו, האזינו, השמיים מופיע דברה, תקשיבו, זה פשוט מקסים. ואז הפרשה שאנחנו נקרא אחרונה, וזאת הברכה, ממש בשמחת תורה, שקוראים את וזאת הברכה, ומיד מתחילים את בראשית מחדש. ופרשת ניצבים נקראת תמיד, תמיד, תמיד לפני ראש השנה. והפרשנים מלמדים אותנו שיש בפרשה עצמה רמזים ממש מקסימים שמלמדים אותנו על ההכנות שנדרשות מכל בן אדם כדי שיזכה גם להיכתב וגם להיחתם ביום הקדוש הזה של ראש השנה לשנה טובה ומתוקה גם בגשמיות וגם ברוחניות. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו בפרשה קודם כל שני ביטויים שהפכו להיות נכסי צאן ברזל של השפה שלנו. אחד זה ובחרת בחיים, זה בפרשות שלנו. והדבר השני זה כי קרוב אליך הדבר מאוד. כאילו לא בשמיים היא התורה, אלא קרוב אליך הדבר מאוד.
והפרשה גם משופעת בביטויים ובפסוקים שהמילה תשובה או המשמעות של תשובה נמצאת בהם, כמו למשל והשיבות האלה לבבך, יש כאן את המילה תשובה, ושבת עד השם אלוקיך, יש כאן את המילה לשוב, תשובה, ושב השם אלוקיך את שבותך, פעמיים, אתה שב אל הקדוש ברוך הוא, והוא, גם הוא מתקדם אליך, ומה לשם אלוקיך את לבבך, לרמוז לנו, להזכיר לנו, ולעזור לנו לתעדף טוב יותר, כמה אנחנו אמורים להיות עסוקים בימים האלה בתשובה. שדיברנו על זה ואנחנו נזכיר את זה עוד, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אז הפרשה פותחת בפסוק, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. אז הראשון לציון לשעבר, הרב הגאון מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שהיה הרב הראשי לישראל, הוא כותב, אתם ניצבים, רמז לכך שאנחנו עומדים להתייצב לפני הקדוש ברוך הוא ביום הדין. לא סתם הפרשה נקראת לפני ראש השנה, כי זה מרמז לנו כאן, יש הרבה רמזים. וחז"ל מלמדים אותנו, שבכל מקום שנכתב בפסוקים היום, הכוונה היא ליום של ראש השנה. ועל זה אומרת התורה, אתם ניצבים היום, והיינו, שאם אתם רוצים להגיע למצב שבו אתם ניצבים ועומדים זקופים בראש השנה, כמו בן אדם שיוצא מהדין זכאי, לא שפוף כמו מישהו שחס וחלילה יצא הפוך, היצא היא כולכם, אתם ניצבים היום כולכם. וזאת אומרת שנהיה מאוחדים כל עם ישראל, שתהיה בלב שלנו אהבה גדולה לכל אחד ואחד מעם ישראל, ובאופן הזה תהיו מבוטחים לצאת זכאים בדינכם, ותזכו לכתיבה וחתימה טובה. יש סיפור על איזה אבא אחד שעל מיטת לפני מותו ביקש לאסוף את כל הבנים שלו סביבו, ואמר להם, נתן להם אגודה כזאת של זרדים כאלה יבשים, ואמר להם, מי שיצליח לשבור את זה, יזכה בכל ההון שלי. ולקח הבן הראשון וניסה לשבור, יזכה בכל ההון, בכל הכסף. לקח הבן הראשון וניסה לשבור את האגודה ולא הצליח, הבן השני ניסה ולא הצליח. וכך הלאה, בין השלישי, הרביעי, החמישי ושישי. ואמרו לו, אבא, זה אי אפשר לשבור, אי אפשר לשבור. האבא לקח את אגודת הזרדים, והוציא זרד אחד ושבר, הוציא עוד זרד אחד ושבר, הוציא עוד זרד אחד ושבר. הוא אמר להם, כשאתם בודדים, אין בעיה לשבור אתכם. אבל כשאתם מאוחדים ביחד ותישארו ביחד, שום כוח בעולם לא יוכל לשבור אתכם. ועל זה הכוונה כאן שהפרשה מדברת איתנו, אתם ניצבים היום כולכם. הכולכם הזה הוא מאוד מאוד חשוב. יש עניין בכולכם הזה. אז אנחנו ניצבים לפני גזר הדין שלנו שעומד להיחתם, ויש דברים שאנחנו יכולים לעשות, כמו שאמרנו, כדי להמתיק את גזר הדין, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אז תשובה, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, להתחרט על מה שעשינו בעבר, להתכוון בכנות, לא לחזור על הדברים האלה, לעשות וידוי, לקחת קבלה לעתיד וכו' וכו'. לתת צדקה ביד פתוחה וברוחב לב, ואני יודעת שזה אלה זמנים מאוד קשים לכולנו. הרבה מאיתנו לא עבדו ולא עובדים, או עובדים הרבה פחות. אין לנו את אותה הכנסה שהייתה לנו קודם, אבל עדיין, עוד הפעם, אנחנו נמדדים במה שאנחנו עושים. מודדים לנו במה שאנחנו מודדים לאחרים. אז תתנו בהתאם ליכולת שלכם וטיפי יותר, תתאמצו, כדי שגם מלמעלה זה יגיע באותו אופן, שיתנו לכם טיפה יותר ממה שמגיע לכם גם כן. ולהתפלל, להתפלל, להתפלל כמה שיותר, דיברנו על זה גם כן, זה חודש שאנחנו צריכים להכניס בו כמה שיותר. הרבנית ימים, יש לי מגנטים של כל מיני אמרות שפר של הרבנית ימים על המקרר,
אז היא כותבת, הקילומטראז' הכי גדול שאפשר לגמור זה בתפילה. כאילו רק בתפילה אין מקום שהוא רחוק מדי, אפשר להגיע לכל מקום עם תפילה, אין לזה גבול. ודבר נוסף שהיא אומרת, וזה במגנט, היא שואלת, האם שמת לב שבלוח ההמראות והנחיתות שבשדה התעופה, שום דבר אינו סופי, כלום לא סופי, כל הזמן זה משתנה, נחיתות והמראות. אז גם בשמיים כלום לא סופי, ולכן לא להרפות מן התפילה, לא להתייאש ולהמשיך להתפלל. לא להתייאש מזה שדברים לא... שום דבר לא סופי, להמשיך להתפלל. אז אתם ניצבים היום כולכם, ארבע מילים קטנות כביכול, שעוצרות בתוכן כל כך הרבה אוצרות וכל כך הרבה דברים. אבל אני רוצה להתעכב שנייה על פסוק, שני פסוקים, שאותי מאוד מרגש. כתוב, ולא איתכם לבדכם אני קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. שזה מוזר, מה משה רבנו אומר לעם? הוא אומר לו, תשמעו, הקדוש ברוך הוא לא קוראת רק איתכם את הברית, איתנו, עם מי שנמצא פה היום. לא רק לנו הוא נותן את כל החוקים, את כל הברכות, את כל הכללות, זה לא רק לנו הברית הזאת. מי שעומד כאן עכשיו כן, אבל גם אלה שלא עומדים פה איתנו. מי אלה הם האלה שלא עומדים פה איתנו? למרות שהם לא עומדים פה, הם לגמרי נמצאים יחד עם העם. קורטים יחד עם העם שנמצא את הברית ומקבלים בחזרה, ומקבלים על עצמם את הברית הזאת עם הקדוש ברוך הוא. הם כאן ועכשיו עם כולם, אבל לא נמצאים. גם הם ניצבים, אבל לא באמת נמצאים. אז מי זה הם האלה? רש"י כותב, ואת אשר איננו פה, ואף עם דורות העתידים להיות. הם, זה כל הם שהיו לפני, כן, כל ה... אומרים, אנחנו גם יודעים שבתפילת נעילה נהיה צפוף תמיד בבית כנסת, כי כל הנשמות של הקרובים שלנו יורדים לתוך הבית כנסת ומתאספים יחד איתנו. אז הם זה אלה שכבר אינם איתנו יותר, אבות אבותינו, בניהם של אבות אבותינו, הדורות שקדמו, והם זה גם הדורות שיהיו, הדורות שעדיין לא כאן. גם הם נמצאים בתוך הניצבים האלה היום. הם, זאת אומרת, כל ההם הזה זה נקודת ההתחלה ונקודת הסיום, וכל מה שבאמצע, כולם נמצאים, זאת השייכות שלנו. ההם הזה זה השייכות שלנו כעם. אני תמיד חושבת את זה שכשאנחנו מסתכלים על ילדים, אנחנו רואים אין ילד שלא אוהב להלעל באלבומי תמונות ולהסתכל ולראות ולשמוע סיפורים על מי היה ומה היה ולמה היה וכל הדברים האלה. הם רוצים לשמוע מאיפה הוא הגיע, מי הם האנשים האלה שקדמו לי, מי האנשים האלה שבנו אותי, כן? וזה גם נותן לו, אני יודע שמישהו אחריי גם ייבנה ממני, אני חלק מאיזושהי שרשרת של, של, של בונה דברים. והתחושה הזאת היא תחושת שייכות מאוד חזקה למשפחה, או תחושת שייכות מאוד חזקה לעם. ובלי התחושת שייכות החזקה הזאת, לא יכולה באמת להיות התפתחות תקינה של זהות עצמית ברורה וחזקה, של ערך עצמי וביטחון עצמי. אני לא יודעת אם אתם, אני סיפרתי לכם כבר כמה פעמים, יש איזו תוכנית בערוץ שנקרא TLC, שנקראת, לא זוכרת איך קוראים לה, לא זוכרת, זו תוכנית של ילדים, שילדים, הם כבר בני 40, 50 ו-60, או לא יודעת, כבר נשואים, ולפעמים אפילו סבא וסבתא בעצמם, שאומצו, שילדים שאימצו אותם, הם לא גדלו עם, עם ההורים הביולוגיים שלהם. זה לא שהם לא עשו, בנו לעצמם חיים לתפארת, וזה לא שהם לא אוהבים את ההורים שגידלו אותם, אבל משהו בתוכם חלול, יש להם איזשהו משהו שחסר, ששום דבר לא יכול למלא אותו. מאיפה באתי? אני זוכרת שאחת מהם אמרה שכשהיא פגשה את האימא שלה בפעם הראשונה ואת המשפחה המורחבת מהצד השני, סוף כל סוף אני רואה אנשים שדומים לי. היא כל הזמן לא מצאה אף פעם מישהו שדומה לה בכל המשפחה הזאת שהיא גדלה, והייתה לה משפחה שאהבה אותה מאוד ואהבה אותה, אבל התחושה הזאת שאף אחד לא דומה לי, למי אני שייכת, מאיפה אני באה, לאן אני הולכת,
מה המקור הזה חסר. אז הטקס הזה שמשה ועם ישראל עכשיו עומדים בערבות מואב, זה טקס זיכרון לדורי דורות. זאת השייכות שלנו, אלה השורשים שלנו, שם נחתמה ברית בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, וההסכם הזה מחייב לכל הדורות. זה לא רק עם מי שהיה שם, אלא זה עם מי שהיה שם ועם כל הדורות שיבואו אחר כך. אני פעם נתתי לכם דוגמה באחד השיעורים בשנים קודמות על בית, שמישהו קנה בית ויש לו שטר מחר או דיד, כמו שזה נקרא פה, של הבית. אז כשהוא כבר איננו פה, הדיד הזה, השטר המחר, עובר לילדים שלו. הבית נשאר בתוך המשפחה, הבית נשאר שייך, הוא לא נעלם עם הבן אדם, זה אותו דבר, רק בצורה אחרת. זה נחתם כאן חוזה, יש כאן חוזה, יש כאן הסכם, נחרטה ברית, והברית זאת נשארת לתמיד. אלפרד אדלר, שאני מאוד, אתם יודעים שאני מדברת הרבה על אדלר, הוא אומר, הוא כל הזמן מדבר על העניין הזה של השייכות, על העניין הזה של הצורך בקהילה, על העניין הזה של, שכמה זה אקוטי להתפתחות תקינה של בן אדם, להרגיש את הרגש השיתופי הזה, שזה מבטיח גם איזושהי מטרה שהיא מחוץ לעצמי, שזה עוזר לבן אדם להתפתח לא רק בינו לבין עצמו, אלא בעצם הנתינה והאכפתיות למשהו שהוא מחוץ לי, שהוא יותר ממני, שהוא יותר מהסך של עצמי. זאת אומרת, להיות שייך לא רק למשפחה, אלא למשפחה מורחבת, לקהילה, לעם, יש כאן משהו שנותן לבן אדם עוצמות שכשאין לו, שאנחנו רואים אותם רק כשאין לו את זה. לפעמים אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו, אבל אלה עוצמות מאוד גדולות. כשאנחנו מסוגלים לוותר על הרצון העצמי הזה שלנו, הנה הקטע הזה של הבחירה שדיברנו עליו, כדי שאפשר יהיה לקיים את הביחד הזה, כדי לשמר את הביחד הזה. וזה כל כך חשוב להתפתחות תקינה של ילדים. ואלפרד אדלר הרבה פעמים הוא קורא לזה פשוט, במילה מאוד פשוטה, הוא קורא לזה אהבה. והוא אומר ש... למשל, על בני זוג, הוא אומר, אם הם לא מוכנים לכרות ביניהם ברית משותפת, שתהיה מתמשכת, כן, במסגרת התפקיד הזה שלהם, אז היעדר הברית הזה גורם לספקות ולחוסר אמון. זאת אומרת, יש צורך באיזושהי ברית שתיקרת, כדי שיהיה, כדי להסיר ספקות, כדי לבנות אמון. אחרת אין על מה לבנות, חסר כאן איזשהו בסיס שעליו אפשר להיבנות. ולמה זה חסר? כי יש פחד להתמסר לגמרי לתוך הקשר הזה. כי אין אמון, אז זה קשה. אז האהבה בעצם היא לא הנקודה של הסוף, של ההתפתחות, אלא היא תפקיד. האהבה זה משהו שהוא צריך לעשות אותו. המבנה שלה, של המשפחה, של החברה, הוא דורש... החלטה מאוד חזקה, החלטה סופית, כי בילדים ובחינוך שלהם תמון העושר העתידי לא רק של המשפחה, אלא של כל האנושות כולה, של העם, של כל האנושות כולה. אז בלי אהבה, הוא טוען, האנושות כולה עלולה להיכחד, כי בלי אהבה לא תהיה מחויבות, לא יהיה אמון בסיסי, לא יהיה על אדנים שאפשר יהיה לבנות עליהם משהו שאפשר יהיה שיחזיק מעמד לדורי דורות. ילקוט מעם לועז מביא לנו מדברי חז"ל ואומר, שנייה רגע, קופץ לי כאן משהו, ואומר, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, למה הוא דומה? לאילן ששורשיו מרובים וענפיו מועטים. הוא מתאר כאן שני סוגים של בני אדם. סוג אחד של בן אדם, זה בן אדם שעושה הרבה, אבל לא מאוד חכם. אבל במעשים שלו הוא חזק, יש לו עשייה. אז הוא אומר, למה זה דומה? זה דומה לעץ שיש לו הרבה שורשים ואין לו הרבה ענפים. השורשים זה המעשים, החוכמה זה הלמעלה. והוא אומר, אפילו כל הרוחות שבעולם שבאות ונושבות אינן יכולות להזיז אותו ממקומו. לעומתו, יש אחד שחוכמתו מרובה ממעשיו. מה זאת אומרת? יש לו המון ענפים ועלים, אבל מעט מאוד שורשים. ואנחנו רואים את העצים האלה כל פעם בסופות פה, מה קורה להם, לעצים האלה.
הם בצ'יק נופלים. אין עומק לשורש. וכשאין עומק לשורש, העץ לא יכול להחזיק מעמד ברוחות הזאת. רוחות הזאת אלה המשברים של החיים, אלה הקשיים של החיים, אלה המשוכות של החיים. כי בחיים הדברים אף פעם לא זורמים חלק. אז כדי לגדל ילד כזה יציב, אנחנו צריכים שהוא יהיה חלק מעץ עם שורשים עמוקים. אנחנו צריכים שהוא יהיה ענף של עץ עם שורשים עמוקים, שהוא בעצמו יוכל להיות עץ עם שורשים עמוקים, שאפילו כל רוחות העולם שיבואו, סינדי ואירמה וארווין וכל האלה, לא יוכלו להזיז אותו ממקומו. מה זה מקומו? תחושת הביטחון שלו, תחושת השייכות שלו, התחושה שהוא אהוב ושיש לו מקום בעולם. והברית הזאת שבני ישראל עכשיו קורטים, עוד הפעם בעצם עם הקדוש ברוך הוא, אלה השורשים, שם עמדו השורשים שלנו. אלה היו השורשים שלנו. זה הכוח שממנו אנחנו שואבים את הכוח שלנו מהשורשים האלה. מהשורשים האלה יצאו הבנים ובני הבנים וכל הנפשות כולם. זה רבנו בחיי מסביר. אז בפעם הבאה שהבן או הבת או הנכד או הנכדה באים ומבקשים בפעם המיליון ואחת לבקש, ספרי לי איך נולדתי, ספרו לה. אפילו שהסיפור הזה כבר לאוס, כי הסיפור הזה זה השורשים שלה. וזה מה שנותן לה עומק, וזה מה שנותן לה כוח לעמוד ברוחות הזאת, שהיא יודעת מאיפה היא באה, ולאן היא הולכת, ולמי היא שייכת. זה נותן לה הרבה הרבה כוח. זה הביחד הזה. אז אתם ניצבים היום כולכם. העולם הזה שלנו, שאנחנו חיים בו היום, התקופה הזאת שלנו, ה-121 הזאת שלנו, ה-2020 הזה, איבד הרבה מאוד מהתמימות שלו. פעם העולם היה הרבה יותר תמים. היום העולם איבד מהתמימות שלו. היום כל דבר צריך להסביר במחקרים אמפיריים, דאבל בליינדד, קצת יותר קשה לזהות את האמת, היא אלומה, היא נעלמת, היא כזה יותר מתמיד. ודיברנו על זה שעולם זה מלשון העלם, מלשון של נעלם שאיננו. וגם זה היה צפוי. משה רבנו אומר את זה בפירוש בפרשת ואלך, במילים האלה. ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוקים אחרים. מי הם האלוקים האחרים? זה אמרתי לכם. אלוקי המדע, אלוקי הכסף, אלוקי התהילה והפרסום, אלוקי החוכמה. איבדנו קצת מהתמימות. וכתוב בפירוש בפרשה שלנו שיגיע היום שהקדוש ברוך הוא יהיה עוד יותר נעלם מתמיד. ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא. ביום ההוא. אמרנו כבר שמדברים על היום, אנחנו גם מדברים על ראש השנה ותכף נראה איך זה קשור. אז מי באמת יכול להבין, להכיל בשכל שלנו, הפשוט שלנו, שעומד עם שלם על נשמותיו שכבר פסו מן העולם, ועל נשמותיו שעדיין עוד לא נולדו לדורות רבים, עומדים ומקשיבים, עומדים וקורטים ברית מחודשת עם הקדוש ברוך הוא, מעכשיו ולדורי דורות לעתיד לבוא. זה נשמע פנטסטי. אבל זה עדיין לא עושה את זה לא אמת. זה שקשה לנו להבין את זה, קשה לנו לתפוס את זה, קשה לנו להוכיח את זה, אין לנו הוכחות אמפיריות לעניין, אבל יש לנו יום זיכרון. ויום זיכרון הוא הוכחה בפני עצמו. כי יש הרבה אירועים בהיסטוריה שאין לנו שום הוכחה שהם היו, אלא זה שיש יום זיכרון שמזכיר אותם, את הימים האלה. אפשר להסתכל על ההיסטוריה לא רק שלנו, של עמים אחרים גם כן. יש יום זיכרון שמזכיר שזה היה. מה ומה אומר? למען הקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוקים כאשר דיבר לך, וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. ולא איתכם לבדכם אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה אימנו עומד היום לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו פה אימנו היום. אבל האמת היא שכל בן אדם שיש לו קצת דעת, כל בן אדם שחושב, בסופו של דבר מגיע לאמת. ולמה? הרב גוטשמיט אמר לי דבר מאוד מעניין. הוא אמר לי שהשכל שלנו, ההגדרה של השכל שלנו, זה בעצם הדחף, לא רק שלנו, של יהודים, של כל בני אדם, זה הדחף לחפש את האמת.
החקירה הזאת, החשיבה הזאת, זה תמיד חקירה וחשיבה לחפש את האמת. מה האמת? מה נכון? אנחנו רוצים לדעת מה נכון. אז אנחנו יודעים שיגעת ומצאת תאמין. אנחנו יודעים מה זה אומר. יש לנו, יש ביטוי שאומר לפום צער האגרה. מה זה אומר? שכגודל הצער והתרחה, כך גם גודל השכר. ככל שמתאמצים יותר על דבר, ככל שתורכים יותר עבורו, ככל שזה אולי קשה יותר לפעמים, גם ככה השכר על הדבר בסופו של דבר. האמונה והידיעה, זאת שאנחנו מחפשים את הדעת, שמחפשת ראיות, הוכחות, זה לא אותו דבר. זה אלה שני דברים שהם שונים אחד מהשני. אי אפשר להאמין עם השכל, אי אפשר להאמין מתוך ידיעה, מתוך ראיות, כן? זה לא אמונה. אנחנו מאמינים, הסביר לי הרב גולדשמיט, בגלל שהמהות שלנו, העצם העצמיות שלנו, היא אחת עם הקדוש ברוך הוא. זה לא משהו שאנחנו כאילו צריכים לדון עליו או להוכיח אותו, אלא זה מה שזה. אנחנו חלק ממנו. ידיעה שמתבססת על ראיות, על הבנה שכלית, וככל שיהיה לנו יותר ראיות, ההבנה תתעמק והידיעה תתחזק, וכמובן יש להם חלק גם בלהגיע בסופו של דבר למקום הזה של אמונה שלא צריכה ראיות והוכחות. אנחנו כן צריכים להבין עם השכל שלנו דברים. אבל אמונה, במהות התאורה שלה, אין לה שום דבר שקשור לשכל באמת. כן? יש רב שנקרא הרב יואל כהן, והוא היה החוזר הראשי של הרב מלובביץ'. מה זה אומר החוזר הראשי? הייתה קבוצה של רבנים שהיו מקשיבים, היה להם גם כישרון כמו טייפ ריקורדרים, לשמוע את הדרשות הארוכות מאוד של הרבי מלובביץ' בחגים ובמועדים ובשבתות, שבהם אי אפשר להקליט ואי אפשר לכתוב, והם פשוט היו זוכרים את הדברים שהרבי דיבר, ואחר כך, אחרי שאפשר היה כבר לשבת ולכתוב את הדברים, היו יושבים וחוזרים על הדברים שהם שמעו מהרבי וכותבים אותם. מעבירים את זה לרבי להגעה, הוא היה מגיע את הדברים, מאשר אותם, והדברים האלה הצטרפו אחר כך לספרים שלמים. אז הרב יואל כהן היה החוזר הראשי, הוא היה הטייפ ריקורדר הראשי של הרבי מלובביץ'. והוא אמר שאמונה היא קשר עצמותי, שקשור בעצם העצמיות שלנו, ולא בשכל. אמונה זה, כמו שכתוב, כול אחד איתו. המהות שלנו עם הקדוש ברוך הוא אחד. אנחנו ביחד איתו אחד. אבל היה כזה יום שבו עמדנו כולנו, אלה שהיו ואלה שכבר אינם ואלה שעדיין לא, שקראתנו מחדש את הברית, והייתי לכם לאלוקים ואתם תהיו לי לעם. ומאז בכל שנה ושנה אנחנו בוחרים מחדש. והבחירה הזאת מחדש היא בחירה מאוד חשובה. כשאנחנו חושבים למשל על זוגיות, על בני זוג, אני פוגשת הרבה זוגות, ויש הרבה בני זוג שחושבים שאחרי שהברית נחרטה, כאילו הייתה חופה ונחרטה הברית, אז גמרנו, לא צריכים לבחור יותר אחד בשני. בחרנו, וזה אמור להחזיק ל-forever and ever. אבל זה לא. זה לא יכול להחזיק ל-forever and ever. כדי לתחזק את הקשר הזה צריך לבחור מחדש כל הזמן, אחד בשני. והבחירה הזאת היא לא בחירה בלב. זאת בחירה שצריכה לעשות ככה שהצד השני גם ירגיש אותה. כן? אני חושבת שאנחנו יצאנו מזום, זרק אותנו, אז אנחנו נחזור אליו בחזרה, ונחכה רגע שכולם יצטרפו אלינו. שאנחנו מדברים על בחירה עכשיו, בחירה מחדש, על לבחור מחדש בתוך הזוגיות, שלא בהכרח אנחנו בוחרים אחד בשני אחרי שהתחתנו. צריכים להמשיך לבחור אחד בשני, צריכים להמשיך ולעשות את הבחירה המחודשת. אז אני חוזרת על מה שאמרתי, כדי כי אנחנו מקליטים שלא יהיה שקט בהקלטה. בינתיים אני מכניסה את כולם בחזרה לתוך השיחה שלנו. אז אנחנו חוזרים בחזרה, אנחנו אוקיי, אז בני זוג, אנחנו חייבים להגיע למצב שבו אנחנו
זה לא, זה כמובן, זה ברור שאני אוהבת אותך וזה ברור שאתה אוהב אותי, אבל זה לא ממש ברור, כי רק להגיד אני אוהב או אני אוהבת זה לא מספיק, צריך גם לעשות דברים בשביל זה, צריך לגבות את האמירות האלה, צריכים לגבות את ההרגשה במעשים. גם גבר וגם אישה רוצים להרגיש שבוחרים בהם, שבני הזוג שלהם בוחרים בהם מחדש, כדי, ובוחרים בקשר הזה מחדש, מעוניינים בקשר הזה מחדש. אפשר כל יום, אפשר כל שבוע, אפשר כל חודש, פעם בשנה דפנטלי, שיש את היום הזה, את היום נישואים הזה שמגיע. אבל אפשר גם על בסיס של יום יום. היום זה מאוד קל גם עם האלקטרוניקה הזה שיש לנו, לשלוח סמיילי, לשלוח פרח, לשאול מה נשמע, לשמור על הקשר הזה, להראות שאכפת, להראות שחשוב. כשהוא חוזר הביתה ושואל, צריך משהו, חסר משהו, את רוצה שאני אביא משהו? או את מתקשרת ושואלת אותו, בא לך שאני אכין משהו מיוחד לאכול היום, או לשבת, או מה זה לא יהיה. להראות שאכפת, להראות שאנחנו בוחרים בבן אדם מחדש, בתור חבר שלנו, חברה שלנו. נשים בעיקר, זה אנחנו יודעות, וזה לגברים שמקשיבים, הן צריכות מחוות של אהבה, מאוד צריכות מחוות של אהבה. פרחים בשבת, כרטיסי ברכה, מתנות קטנות, כל מיני פיצ'פקראי שירגישו מחוזרות. לנשים זה מאוד מאוד חשוב, אנחנו יודעות את זה. וזה ברור לנו שאנחנו צריכות להרגיש את זה, שאנחנו מחוזרות כדי להרגיש שאנחנו אהובות. זה ברור לנו. אבל מה שאנחנו לא תמיד זוכרות זה שגם הבעל שלנו צריך את אותו דבר. גם הבני זוג שלנו, שהם לא נשים, צריכים את אותו דבר רק בצורה אחרת. גם לנו יותר קל, כי אנחנו מהטבע שלנו אנחנו נותנות, אנחנו מעניקות, זוכרות? דיברנו על זה, על מעניקה, מניקה, זה המהות של האישה. היא נותנת מטבעה, היא מעניקה ומניקה מטבעה. אז בדרך כלל לאישה קל יותר, אבל אסור לשכוח את הבני זוג שלנו, כי גם הוא צריך את המחוות הקטנות האלה של האהבה, שהם לא באופן בדיוק שאנחנו צריכות, כן? אנחנו לא נביא לבני זוג שלנו פרחים וכרטיסי ברכה, כי זה לא משהו צריך, זה מה שאנחנו רוצות. אבל מה שהוא, כן, הוא צריך להרגיש שהוא חשוב לנו. זה מה שהוא צריך להרגיש, שהוא חשוב לנו. שמה שהוא חושב חשוב, ומה שהוא מרגיש חשוב, ומה שהוא רוצה חשוב. ואז הוא יוריד לכל אחת את הירח גם. כל אחד מאיתנו בתוך הזוגיות צריך את המחוות של האהבה, אבל כל אחד צריך את זה באופן שונה. אבל זה לא אומר שגבר לא צריך את זה. זה שאנחנו צריכות את זה יותר, זה לא אומר שאנחנו רוצות גרב ורומנטי, זה לא אומר שהגבר לא צריך מאיתנו גם מחוות של אהבה, רק בצורה אחרת. לא בצורה שבה אנחנו מעוניינות לקבל את זה, אלא בצורה שמתאים לא לקבל את זה. ביחד עם זה, עוד מילה אחת לגברים שמקשיבים, שאם אתה רוצה שאשתך תתייחס אליך כמו אל מלך, אתה חייב לעשות ממנה מלכה. לא יעזור שום דבר. יש באנגלית משפט בנאלי, אבל נכון, happy wife, happy life. אין מה לעשות, זה מה שזה. אם הגבר דואג שאשתו תשמח, אשתו תשמח אותו. בשורה התחתונה, נשים הן קשות יותר מגברים, נשים שומרות יותר טינה, קשה יותר לרצות אותם, אין מה לעשות. אבל גבר שעושה צעד פיצי לכיוון האישה שלו, היא תשלים את כל המרחק. גם אם זה יהיה קילומטר וחצי, היא תשלים אותו. אבל היא צריכה שהוא יעשה את הצעד הראשון. אז היום שמעתי איזה וידאו של מישהו בערבית בכלל מדבר, לא מצליח להיות ישראלי אשכנזי מדבר בערבית, אבל כאילו הוא מנסה להסביר בערבית לערבים למה אנחנו עושים שלושה צעדים אחורנית בתפילת העמידה לפני שאנחנו אומרים עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. אז הוא מסביר שכדי לעשות שלום צריך קודם כל ללכת שלושה צעדים אחורנית. אז זה גם בזוגיות צריכים כל אחד לזכור את זה, שכל אחד צריך לעשות כמה צעדים אחורנית כדי לשמור על שלום בית. וכמה צעדים אחורנית זה גם לעשות, גם אם הדברים לא מושלמים, וגם אם לפני יומיים התווכחנו על משהו והאווירה היא לא מי יודע מה טובה,
לזכור לבחור אחד משני בחדש כל הזמן. פשוט לבחור אחד בשני מחדש. כי בסופו של דבר, הצעדים קדימה או אחורה, איך שתרצו להסתכל על זה, הם אלה שמשמרים את האהבה. הם אלה שמשמרים את הבסיס הזה, הטוב הזה של האמון של הביחד. אז כתוב בתלמוד במסכת ראש השנה, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות כדי שיבוא לפניי זיכרונכם לטובה. כן? כדי שאני אזכור אתכם לטובה ואני ידון אתכם לטובה. ובמה שופר? שואלים, אוקיי, אנחנו מבינים מלכויות שאנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ימליך אותה, שנמליך את הקדוש ברוך הוא, תכף נגיע לזה. זיכרונות אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו זיכרונות כדי שהוא יזכור אותנו לטובה. אבל מה הקטע של השופר? במה השופר? כתוב בתהילים, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו. ראש השנה הוא החג היחידי בלוח השנה שבו הירח מכוסה. א' של חודש אין ירח, לא רואים אותו. תקעו בחודש בכסה ליום חגנו. ביום הזה הירח מכוסה, ביום חג הזה הירח מכוסה. ומדוע בשופר? שופר מלשון שפרו מעשיכם. זאת ההזדמנות שלנו. חודש אלול, מרגע שמגיע א' באלול, כל יום תוקעים בשופר. למה? שופר תזכורת, שפרו מעשיכם. קורא לנו להשתפר, לשפר את המעשים שלנו, להיכנס בשער הזה שמביא אותנו לשנה החדשה, משופרות. משופרות, משופרות. כתוב במדרש, בויקרא רבה, איזה הוא חג שנכסה ויש לו חג וחגו בן יומו, אי אתה מוצא, אלא בחודש תשרי. אנחנו מוצאים את היום הזה של חג, שזה יום שבו אין ירח, בחודש תשרי. בחודש זה תחדשו מעשיכם בשופר. בחודש הזה, אוקיי, בחודש כתוב, תקעו בחודש שופר. בחודש זה תתחדשו. תחדשו מעשיכם, בשופר, בחודש הזה, שפרו מעשיכם. זאת אומרת, המדרש מסביר לנו, תקעו בחודש שופר, זאת אומרת, תקעו בחודש, תחדשו את המעשים שלכם, תעשו דברים חדשים, תוסיפו משהו חדש על משהו שאתם כבר עושים, ושופר, תשפרו את הדברים שאתם כבר עושים. זאת אומרת, שאנחנו כאן על שני ערוצים. מצד אחד תתחדשו, משהו צריך לחדש, מצד שני להסתכל על מה שכבר עושים, שזה לא יהיה מסטיק בלי טעם, לשפר את זה. לשפר את מה שעושים. ואם אנחנו נבדוק מה קשה יותר, הרבה יותר קשה להשתפר. בגלל זה אנחנו, יש לנו כל כך הרבה שופר. מ-א' באלול, שופר ושופר ושופר ושופר. כי חדש זה קל, חדש מלהיב, מעצם עצמו שהוא חדש הוא מלהיב. נורא כיף להתחיל דברים חדשים. דיברנו על זה, מחברות חדשות, יפות, עטופות, הכל מריח טוב. אבל שזה כבר עשוי, שכבר עושים את זה מיליון פעם, לשפר משהו שכבר עושים הרבה יותר קשה. ועל זה, ולכן על זה צריך גם לעבוד יותר הרבה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אם שיפרתם מעשיכם, הריני נעשה לכם כשופר. מה זה שופר? זה מכניס בזו ומציא בזו. כאילו בשופר, תוקעים מצד אחד, מכניסים בצד הזה ויוצא מהצד השני. כך אני עומד מכיסא הדין ויושב על כיסא הרחמים. זאת אומרת, אני עובר מכיסא הדין לכיסא הרחמים, כמו בשופר, זה נכנס מצד אחד ויוצא למקום אחר, גם אני יעבור מהכיסא הזה לכיסא הזה. אני אעבור מכיסא הדין לכיסא הרחמים. אל מלך יושב על כיסא רחמים, בתפילה אנחנו אומרים את זה. מתי? אחרי השופר. אחרי השופר. ואני הופך לכם מידת הדין למידת הרחמים. מתי זה קורה? בחודש השביעי. מתי? ביום כסה ליום חגנו, בראש השנה, ביום הזה. דווקא ביום הכי חשוב של... איפה זה כתוב עוד פעם? את אחר כך תקבלי את הדפים, מדרש ויקרא רבה. דווקא ביום הכי חשוך של בחג הכי חשוך, הקדוש ברוך הוא מבקש שנגלה אותו, כי זה כתוב לנו בפרשה, באותה פרשה של הניצבים, וילך, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. ביום הזה של ראש השנה,
ביום הזה שבו אני מבקש ממכם שתמליכו אותי, ביום הזה אני הכי איננו, הכי חושך. כן? אז הוא מבקש הקדוש ברוך הוא שנגלה את המציאות שלו בעולם הזה. אני נעלם בעולם, אני העלם בתוך העולם, ודווקא בתוך העלם, ודווקא בתוך החושך, אני מבקש ממכם שתגלו אותי. פה, בעולם הזה. לא בעולמות העליונים, כן? את העולם הזה הקדוש ברוך הוא ברא. ועד שלא הגיע האדם הראשון, לא הושלמה כוונת הבריאה. לא, זה לא, פשוט לא קרה. לפני בריאת האדם, היה הקדוש ברוך הוא מושל על העולם. ורק לאחר שנברא האדם, שקרא לכל הברואים, בואו נשתחווה ונכרעה, נברכה לפני השם עושנו, והם ענו ואמרו כולם יחד, השם מלך גאות לבש, אזי נעשה הקדוש למלך. מה מספר לנו, מה זה אומר לנו? אומר לנו, עד שלא הגיע האדם הראשון והמליך את הקדוש ברוך הוא למלך העולם, לא הושלם מעשה בראשית. זאת אומרת, הסיבה שאנחנו חוגגים את ראש השנה באלף בתשרי, ולא שישה ימים לפני זה בכף ה' באלול, שזה היום שבו נברא העולם, זה מכיוון שבריאת העולם היא לא התכלית שלשמה נברא העולם. האדם הוא התכלית שלשמה נברא העולם. לא בריאת. כל העולם נברא לפני האדם, והאדם הגיע בסוף, ואז הייתה התכלית של העולם. אז הושלמה כוונת הבריאה. אז נשלם. האדם הוא התכלית שלשמה נברא העולם. זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא. לברוא אדם. ועד שהאדם לא הגיע, הקדוש ברוך הוא עוד לא היה מלך. הוא היה מושל של העולם, הוא הבורא העולם, אבל הוא עוד לא היה מלך. רק שהגיע האדם הראשון, כתוב בתהילים, שהוא אמר, בואו, לכל הברואים, בואו, נכרעה ונשתחווה, נברכה לפני השם עושנו. ואז כל הברואים ענו, כל הבריאה ענתה בחזרה, השם מלך גאות לבש. זאת אומרת, כבר במעמד הזה, בפעם הראשונה של היה א' בתשרי, והגיע האדם לעולם, הוא המליך את הקדוש ברוך הוא. ומאז אנחנו כל שנה מחדש ממליכים את הקדוש ברוך הוא באותו יום. אנחנו חוזרים על אותו דבר שוב ושוב ושוב, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. למה? כי למשול, כמו שהיה עד שהגיע האדם, למשול על העולם, אפשר גם אם הנמשלים לא רוצים, גם אם אין להם בחירה, ואם אין להם רצון. אבל למלוך אי אפשר, לא במובן של המלכות של, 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 של התורה. אנחנו לא מדברים על מלך אנגליה. האמת היא שגם מלך אנגליה, אבל לא משנה. מושל ומלך זה לא אותו דבר. למשול על העולם, להיות בורא העולם, זה לא אותו דבר כמו להיות מלך העולם. כדי להיות מלך העולם, אתה צריך שמישהו יבחר בך להיות המלך שלו. אי אפשר להיות מלך אם מישהו לא בוחר בך להיות מלך. יש לנו ביטוי שאומר, אין מלך בלא עם. אם אין עם שבוחר במלך להיות המלך שלו, אז המלך לא מולך על כלום. הוא לא יכול להיות מלך אם אין לו עם למלוך עליו. הוא צריך נתינים שיהיו לו למלוך. הוא צריך בני אדם שיבחרו, הנה העניין של הבחירה, יבחרו לסור למהותו. אחרת הוא מושל, הוא דיקטטור, הוא עריץ, הוא לא מלך. אוקיי? היחיד בבריאה שיש לו את החופש לבחור, הוא האדם. שהרי הצמחים והסבים והעצים והחרקים והחיות וכולם, הם אמנם יכולים לסור למרותו של הקדוש ברוך הוא, אבל הם עושים את זה מכיוון שכך הם נבראו, לא מכיוון שהם בוחרים לעשות את זה. הם לא ממליכים את הקדוש ברוך הוא. הם נכנעים, הם שרים למרותו של בורא העולם. אבל אנחנו עושים את זה. אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא כל פעם מחדש. עם ישראל. ישראל זה ישר אל, כאילו קו ישיר לקדוש ברוך הוא. על פי הקבלה, ארץ ישראל דרך אגב זה מושג רוחני, זה לא מקום גיאוגרפי. ארץ זה גם במילה רצון, וארץ ישראל זה רצון ישר לאל. והרצון המשותף הזה של עם ישראל ישירות לבורא נקרא ארץ ישראל. כי בו ברצון הזה מתגלה הבורא. כתוב, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בא, מראשית השנה ועד אחרית השנה. מראשית השנה זה ראש השנה.
והיום הזה שכולנו ניצבים הוא ראש השנה, הוא יום הולדת לשנה החדשה, יום הולדת לבריאת האדם לעולם, כי העולם נברא עבורנו, עבור האדם, זאת תכלית הבריאה. אז אתם ניצבים היום כולכם. אז ניצב זה לא סתם עומד, אלא ניצב זה עומד דרוך, מוכן ומזומן לתזוזה. וזה כולם ביחד עומדים ניצבים, כולם ביחד מוכנים ודרוכים. מתי? היום. מה זה היום הזה? היום הרת עולם. היום בו הסתיים ההיריון ונולד האדם לעולם. למדנו מהרב יצחק גינזבורג שהמילה עולם אלה זה שתי מילים גם. עם לא. מי זה העם? עם ישראל. מי זה לא? לקדוש ברוך הוא. היום הרת עולם, כי כל העולם, כל הבריאה של הקדוש ברוך הוא נהרתה עבור עם ישראל. עם לא, העם שלו. כמו שכתוב בפרשת יתרו, והייתם לי לעם סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. הקדוש ברוך הוא בחר בנו, ועכשיו תורנו לבחור בו בחזרה. בשביל מה אבל? בשביל מה הוא צריך שנבחר בו? מה הצורך הזה של הקדוש ברוך הוא שנבחר בו? אז התשובה היא מאוד קצרה, תשובה של מילה אחת. כי זה גורם לו תענוג. זה למה. יש תענוג בהשפעה, והתענוג גדול יותר כשההשפעה מתקבלת. כך הסביר לי הרב גולדשמיט. אנחנו פשוט עושים לו נחת. והוא הסביר לי את זה באמצעות דוגמה על מורה שמלמד. הוא אמר לי, מורה ילמד גם אם התלמיד מפהק ומשועמם. המורה ייהנה מהלימוד כשיש לפניו תלמיד שמתעניין. אבל תהיה לו נחת עצומה כשיש תלמיד שמשתתף באופן פעיל מאוד בשיעור. הוא לא רק ייהנה, אלא יהיה לו, יש איזה ערך מוסף שהוא גם, יהיה לו יכולת לתת הרבה יותר למורה ממה שהוא נתן עד אותו רגע, כשהתלמיד מאוד משתתף בתוך העניין כל כולו. זאת הדוגמה שהוא נתן לי כדי שנוכל להבין במוגבלות שלנו את הרצון הזה של הקדוש ברוך הוא ליהנות. הוא רוצה כביכול, לא כביכול, הוא רוצה את הבחירה הזאת, כי בזה שאנחנו בוחרים בו וממליכים אותו, התענוג על אמת בוחרים בו, התענוג הוא כל כך גדול שהוא לא רק נהנה למלוך עלינו, אלא יש איזושהי יכולת של נתינה הרבה יותר גדולה שמגיעה מעצם זה שאנחנו מבקשים את זה אלינו. ננסה לתת עוד דוגמה, שהילד מגיע לאמא או לסבתא, לא משנה, ומחבק אותה חזק, ואומר לה, אוי, אתה סבתא הכי נהדרת בעולם, אני רוצה שתמיד תהיה הסבתא שלי. ילדים קטנים אומרים כאלה דברים. אני תמיד רוצה שתהיה אמא שלי, שאף פעם שלא תן לי להחליף אותך באף אמא, אני תמיד רוצה שתהיה אמא שלי. אין אמא או סבתא או אבא או סבא שלא ישפכו מהדבר הזה ויתנו לילד הזה פי אלף ממה שהוא בכלל רצה קודם. כי עצם הרצון שלו בך גורם לך לרצות לתת לו הרבה יותר ממה שנתת לו גם ככה, מבלי שהוא בכלל ביקש. וזה הרעיון הזה של ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. יש עוד הרבה יותר עומק לזה, כן? אנחנו מדברים רק על איזשהו רובד בעניין הזה של המלכה של הקדוש ברוך הוא. זה פשוט גורם לקדוש ברוך הוא תענוג שאנחנו מחדש ממליכים אותו בכל פעם, בוחרים בו מחדש, כמו שבעל בוחר באשתו כל פעם מחדש, כמו שאישה בוחרת בבעלה כל פעם מחדש, כמו שילד בוחר באמא שלו כל פעם מחדש. והיום לצערנו אנחנו יודעים, יש ילדים שמתנתקים מהבתים שלהם, מתנתקים מההורים שלהם, סובבים את הגב לאמא להורים שלהם, גם כן, אחרי שההורים שלהם נתנו להם לא יודעת מה, כי לא יודעת מה עבר עליהם, כי עברו עליהם דברים, עבר עליהם זאת, אז לא משנה מה. אבל הבחירה המחודשת הזאת, האהבה הזאת, ההתגברות על איזה משהו פנימי שמושך אותי למקום קל יותר מבחינה אנרגטית, ואני אומרת לא, אולי זה קל יותר שם, אבל זה לא מה שאני רוצה. אני רוצה את הדבר האחר הזה, שאולי דורש ממני יותר אנרגיה, או דורש ממני יותר להתאמץ, אבל משם אני מקבלת כל כך הרבה יותר. ובאותו אופן שבו אני מקבלת הרבה יותר מכיוון שאני בוחרת בו. בדיוק כמו עם התלמיד, בדיוק כמו עם ההורה. במסכת ראש השנה כתוב, בארבעה פרקים נידון העולם.
בפסח על התבואה, בעצרת על פרח האילן, בראש השנה, באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר היוצר יחד ליבם, המבין על כל מעשיהם, ובחג נידונים על המים. אז אנחנו מדברים עכשיו על ראש השנה. בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. בגמרא מסבירים לנו שזה כמו שאנחנו קוראים בפיוט של יום הכיפורים, הוא נתנה תוקף. כבקרת רואה עדרו מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותיתן קצבה לכל בריאותיך ותכתוב את גזר דינם, וראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון. ראש השנה הוא יום הדין לכל באי העולם. אנחנו עם ישראל בעצם, ואתם תחשבו על זה, אחראים למה שיקרה לכל העולם. כשאנחנו עם ישראל ממליכים את הקדוש ברוך הוא, זה משהו שרק אנחנו יכולים לעשות, אנחנו בעצם דואגים לקיומו של כל העולם כולו, להמשכיות של כל העולם כולו. שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של צדיקים, אחד של רשעים, אחד של בינונים. ציבור, דרך אגב, זה ראשי תיבות של צדיקים, בינונים ורשעים. ציבור. הצדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר, מיד לחיים. הרשעים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. והבינונים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום כיפור, זכו, נכתבו לחיים. לא זכו, נכתבו למיטה. וגם לגבי המדינות ביום הזה נחרץ הדין, כמו שכתוב, ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לשלום, איזו לרעה ואיזו לשובע. כתוב בגמרא, באחד בתשרי, ראש השנה לשנים, מראשית השנה ועד אחרית השנה, מראשית השנה נידון מה יהיה בסופה. זאת אומרת, עיני השם אלוקיך מראשית השנה ועד סופה, בראש השנה נקבע מה יהיה כל השנה. הכל מוחלט, הכל נקבע לגבי כל השנה כולה. הבריאות שלנו, הפרנסה שלנו, השמחה שלנו, הכל, הכל, העבודה שלנו, הכל נקבע בראש השנה. ולפי מה מגיע גזר הדין? לפי מה נחתם גזר הדין? לזה יש לנו אפשרות להשפיע. אנחנו יכולים להיכתב בספר, אבל אנחנו עוד לא נחתמים. יש לנו עוד דרך לעשות. בן אדם מגיע לבית המשפט עם הרקורד שלו, של כל מה שהוא עשה במהלך השנה. עשה או לא עשה. מודדים לו לפי מה שהוא עשה או לא עשה במהלך השנה. אפילו הנאשם הכי גדול יש לו את ההזדמנות בסוף המשפט לעמוד מול השופט ולדבר על ליבו של השופט, לנסות להטות את הכף לכאן או לכאן. גם אם גזר הדין נחתם, עדיין העונש יכול להשתנות. יכול לקבל את מלוא העונש שכתוב בחוק, הוא יכול לקבל את המינימום של העונש שבחוק. יש לנו אפשרות להשפיע, אוקיי? בגלל זה אנחנו התחלנו כבר מאלול לעבוד על הדברים. מאלול התחלנו להשקיע ולהשפיע על מה יקרה איתנו, באיפה ניכתב ואיך נחתם לשנה הבאה. אז אנחנו עם השופר צריכים לבדוק, יש לנו עוד ימים יש לנו עד, ממחר זה 10 ימים, לראש השנה, להמשיך לשפר ולהמשיך לבדוק ולעשות בדיקת מלאי ודין וחשבון, מה תיקנו, מה עוד צריך לתקן, מה אנחנו רוצים לחדש, מה אנחנו רוצים לשפר. את ראש השנה, דרך אגב, חוגגים גם בארץ וגם בכל הגלויות יומיים. אין יום טוב שני של הגלויות. ראש השנה זה יומיים גם בארץ. והשנה, ראש השנה הוא מיוחד, כי א', ראש השנה נופל גם על שבת. ודיברנו מקודם על זה שאנחנו בראש השנה ממליכים את הממליכים במלכויות, זיכרונות ושופרות, נכון? דיברנו על השופר, שבראש השנה יש מלכויות, יש זיכרונות ויש שופר. אבל בשבת לא תוקעים בשופר. אז מה עושים? אז איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא בלי שופר? איך עושים את זה בלי שופר בשבת? אז הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובסקי, זכר צדיק לברכה, מסביר לנו. ונמצא שבראש השנה שחל בשבת, עיקר השופר הוא רק הכתרת המלוכה.
שיכול להתקיים בשבת קודש על ידי זיכרון תרועה בלבד. כי בשבת מחשבה ודיבור הם כמעשה. מה אומר? אין בשבת מצוות מעשיות. כל המצוות של שבת הם במחשבה ובדיבור. כי כתוב, זכור ושמור את יום השבת. זה זכור, זה פה, זה פה. זכור את יום השבת לקודשו. זכרו בדברים. הכתרת המלוכה מתקיימת בשבת קודש באמירת מלכויות, באמירת זיכרונות ובאמירת שופר. לשבת קודש יש כוח גדול מאוד, שעד כדי כך שלא ממש לא צריך לשמוע את השופר, מספיק לומר את זה בשבת קודש. אז החל מאלף מאלול דיברנו על זה, אנחנו נוהגים לברך בשנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה. והרבי מלובביץ' תמיד הסביר שחשוב לברך לא רק שנה טובה, אלא שנה טובה ומתוקה. ולמה? כי הוא אומר שנה טובה בכל מקרה תהיה, כי אין רע יורד מלמעלה. טוב, רק טוב מגיע מלמעלה. המתוקה זה בשבילנו שנצליח לראות את הטוב הזה. שנצליח לראות בתוך כל מה שיקרה לנו השנה, גם הדברים שאנחנו לא תמיד חווים אותם כטוב, שנצליח לראות את המתיקות בטוב שמגיע מהקדוש ברוך הוא. אז אני מילה אישית אחת לפני שאנחנו נפרדות, כי אנחנו נפרדות עד לאחרי, עד לשנה הבאה. אני מסתכלת אחורנית על כל השנה, ואני מודה, רוצה להודות לכל אחד, לקדוש ברוך הוא ולכם, על זה שאני זוכה להכיר את כל אחד ואחת מכם, על זה שאתן נמצאות כאן, על זה שיש לי כזאת זכות ללמוד וללמד, ולהתכנס כמעט כל יום שלישי באופן אישי או בזום, לא משנה, אנחנו מתכנסות, שאנחנו עושות את זה ביחד, מגדילות את התורה, לומדות תורה, לומדות יותר על יחסים, לומדות על זוגיות, לומדות על הורות, לומדות לאהוב את עצמנו קצת יותר, לפרגן לעצמנו קצת יותר, לראות את השלמות שיש בנו למרות שהיא לא מושלמת. ואני רוצה לאחל לכל אחת מכן, לאחלכם ולמשפחות שלכם, לכל עם ישראל כמובן, שנה טובה ומתוקה, וכתיבה וחתימה טובה, שיהיה שנה של צמיחה, שנה של סגסוג, שנה של פריחה, שיהיה כל הישועות הנצרכות, כל הנחמות הנצרכות, שיהיה בשורות טובות, שיהיה לכם נחת מהילדים, ונחת מהנכדים, ומהבעל, ומהמשפחה, ושכל הברכות באמת שיש בתורה יחולו על ראשכן, גם ברוחניות וגם גשמיות, ושתהיה כתיבה וחתימה טובה. הרבנית איתי גולדשמיט סיפרה לי, שנייה, תודה. הרבנית איתי גולדשמיט סיפרה לי שאבא שלה תמיד אמר לא לקצץ בבקשות שמבקשים מהקדוש ברוך הוא, כי יש לו הכל והוא רוצה לתת. אז תבקשו ותאכלו, תפזרו את זה הלאה. אז נברך ביחד, נבקש ונברך ביחד, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה, שתהיה לנו שנה של בריאות איתנה, שתהיה לנו שנה של שלום בית, שתהיה לנו שנה של הרבה בריתות וחתונות ושמחות, שתהיה לנו שנה של פרנסה טובה, שנזכה להיות מהנותנים ולא מהמקבלים, שתהיה לנו שנה של צמיחה, שנה של עלייה, שנה של עושר ועושר גם ברוח וגם בגשם, שתבוא לנו שנה תשפ"א, אדירה, אהובה, אצילית, אחראית ואחרת לטובה ולברכה שתהיה לנו. אמן. תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. ואנחנו נתראה בעזרת השם בבריאות, בטח בוודאי, בריאות אמרנו בריאות איתנה. ובינתיים, עד שניפגש בפעם הבאה, תזכרו לבחור. לבחור מחדש בעצמכם, לבחור בבני זוג שלכם, לבחור בילדים שלכם, לבחור בנכדים שלכם, לבחור בחברות שלכם מחדש, אף אחד לא מושלם. לבחור בקדוש ברוך הוא בסופו של דבר זה לבחור בעצמנו. ולמה? כי בתוך כל אחד ואחת, כי בתוך כל אחד ואחת יש ניצוץ אלוקי. כתוב חלק אלוקה ממעל ממש. יש לכל אחד וכל יהודי ויהודיה בתוך תוכו ניצוץ אלוקי ממש. אז כשאנחנו בוחרים בקדוש ברוך הוא, אנחנו בעצם בוחרות בעצמנו. או להפך, כשאת בוחרת בעצמך, את בוחרת בקדוש ברוך הוא. ואם את ממליכה אותו, את בעצמך מלכה.
והשיר שאני בחרתי להיום, לא, קוראים לו מלוך לשיר הזה. המילים זה מתוך תפילת ראש השנה. את הלחן הלחין הרב שלמה קרליבך. המילים הם כאלה, מלוך על כל, על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ בעיקרך, והופע באדר גאון עוזך, על כל יושבי תבל ארצך. אז זה חלק מתפילת, זה קטע מתפילה שנאמרת בראש השנה בתפילת העמידה, וזה קטע שמייחדים, התפילה הזאת מייחדים אותה לענייני ראש השנה, וזה מסתיים את התפילה הזאת במילים שמבטאות את המלכות של הקדוש ברוך הוא, מלוך על כל העולם, מלך כל הארץ, מקדש ישראל ויום הזיכרון. יום הזיכרון הוא גם ראש השנה. אז בעצם מוזכרת בתפילה הזאת הבחירה של הקדוש ברוך הוא לייחד ולקדש את עם ישראל ואת היום הזה. אז אני בחרתי בביצוע של ישי ריבו, כי אני מאוד אוהב את הביצוע שלו, ואנחנו כבר נשמיע אותו ביחד. שנייה, מלוך